שלא שומר כאן על הסדר, לא מנהל אבל קובע את החוקים, שהצלצול מגיע כולם מתחרפנים. לא מורה אבל עושה לכם בית ספר, אני אזרח שלא שומר כאן על הסדר, לא מנהל אבל קובע את החוקים, שהצלצול מגיע כולם מתחרפנים. מרים את הבית ספר, מחנך את כולם, כי אני לא נורמלי אבל רק בן אדם, זורם על מה שבא לי, זה זורם לי בדם. לא צריך להיות גאון בשביל לנצח, מספיק לי רק המיקרופון שבו אני צורח, ואם אתה רוצה להיות כמוני אז תוותר, כי גם את שעת האפס אני לא סופר. לא מורה אבל עושה לכם בית ספר, אני אזרח שלא שומר כאן על הסדר, לא מנהל אבל קובע את החוקים, שהצלצול מגיע כולם מתחרפנים. לא מורה אבל עושה לכם בית ספר, אני אזרח שלא שומר כאן על הסדר, לא מנהל אבל קובע את החוקים, שהצלצול מגיע כולם מתחרפנים. עכשיו להקשיב, לא מורה מחליף, באתי להעיף 60 על הבייס, אתה מרגיש זה מטריף, סגרתי את הבית ספר, מביא דיבור חריף, כולם תוכנים, אני ביום מקוצר, אני מקושר עם קשרים בשיער, אני מסודר בתו שומר על הסדר, לא עשית שיעורים אתה לא מוכן, סוחף פדר, עולה על כל תדר, זו רק ההתחלה, טריילר, הייטר, מרים את הפיידר, החום עולה בחדר, החומר לא נלמד, הוא לא כתוב בספר, הכל בסדר, אני מחושב, מגיל 6 בהפסקה עד עכשיו, אומר את העלה למנהל, אומר לבא, יום אני המנהל, אז הם כולן עולות אליי. אבל עושה לכם בצבא כי אני מסוגל, סוגר מעגל באלקטרוני חשמל, אז אם אתם פה רוקדים כאן על הטמפו, תצעקו בכל הכוח, אז זה הזמן, הכל פנאי